מה קורה אנשים? והיום בסרטון שאנחנו פה בינתיים עם 4 קילים, עידן מת, איזה באסה, ירדו לי הסיכויים לנצח ב-50%. נעשה את זה, נעשה את זה. אסור ששתיים יהיו עליי ביחד, אנחנו נוריד אותם אחד אחד. תראי דה, אני אעלה על ההר הזה. זהו, 9 איש. הנה מישהו. הוא ראה אותי. פגעתי בו, אני מוריד אותו. גם את החברה שלו אני עוד שנייה מוריד. אחד נוק. מישהו אחר פה הוא מוריד אותם. הנה. What's up guys? ראית כמה לוט, מה אני עושה? לנצ' פד גם. איזה לוט. אחרי זה תראה בסרטון, עידן. אני אשים את... יש לי 843... אני לא יודע, החלפתי פאמפ אחד בשביל טילים. לא יודע אם זה הדבר הנכון לעשות. מה אתה אומר? כי כאילו אני מתכנן לראות... הנה, יש כבר קרבות רצח בחוץ. מה אתה רואה את הקרבות? אני רוצה שיפקיעו אותי ככה סתם מאחור. נעמוד פה, נזוז עם הזמן. אתה רואה את מה שאני רואה? זונות.